מלחמת יום כיפור, הציפייה היא לתותחים, לחיילים, ופתאום באים אנשים ומציירים את השמיים הכחולים ואת האור ואת הצבע ומה לזה ולמלחמת יום כיפור. לכל אחד היה מישהו שם בצבא והיה אכפת לו ולא יכול היה לעשות סתם אבסטרקט. ואז אליהו גת בבית חולים. אני באה לבקר אותו אחרי ניתוח, וכל הדרך מצלצל לי בראש רק דבר אחד. אקלים 73. והוא נדלק. למדתי אצל שטיינהארט. הסטודיו של שטיינהארט זה בעצם הסטודיו של בוריס שץ על יד בצלאל. וזה בית חשוך. ונכנסים לסטודיו שהכל חושך. ואז הייתי יוצאת מהסטודיו החוצה, ובחוץ שמש ירושלמית חובקת. וזה הביא אותי להפוך את החוק. זאת אומרת, אם שם מציירים אור בתוך חושך, אני אצייר את הצל בתוך האור. אני מחפשת את האור המסנבר. והאור המסנבר הוא לא בחשיכה של שטיינהארט, אלא באור, כן? הייתי נוסעת למכון אבני, הקימו אז את מכון אבני, ברחוב יהודה הלוי, והמורה שלי היה מרסל יאקו. הוא לימד קומפוזיציה. הוא אמנם תמיד טען שאצלי העולם קטן עליי, הכל אצלי בורח החוצה. כל הזמן הקומפוזיציה הייתה יוצאת מהבד, אבל היום אני יודעת שזה אולי הכוח של היצירה שלי, כי המסקנה שלי הייתה שאני בעצם צייר של קירות, של שהיצירה שלי היא בעצם חלק מהארכיטקטורה. ולכן כל יצירה כזאת היא קטע של מציאות, היא קטע של חיים, היא לא תמונה עם מסגרת, אין פה מסגרות. ובתערוכה הראשונה שהייתה לי אז בבית האומנים בירושלים, פעם ראשונה ראו את העבודות האלה, ומבקר האומנות כתב שהעבודות של רחל שביט, הנופים של רחל שביט, הם מבט חדש על נוף ישראלי.